היי כולם, קוראים לי חן, וברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני אעשה סדרה חדשה של אהובות של דיסני. אתם זוכרים שפעם קודמת עשיתי עוד ויצא לנו דברים מה זה יפים. כאן אפשר לראות את כל הסדרות שיש. כאן בצד שלי אוקיי, אז היום נפתח 30 בובות דיסני. קדימה, נעשה, עטפתי את זה בעטיפות יפות, נעשה את זה כמו הגרלה. אוקיי. מספר 1. יצא לנו את, נראה, איפה אתה? יצא לנו אחת נדיר. אוקיי. מישהו חושב או שזה אולף מפרוזן, או שזה הג'יני מאלאדין. תכתבו לי בתיבת המידע. טוב. זה. איזה קטע. עוד אולף עם מקל הליכה, לא יודעת אם זה מקל הליכה, אולי מקל שלג, עם כובע קש חמוד כזה, עם סרט אדום. לא בטוח. זה. יצא לנו את, ונראה איפה נראה. יצא לנו את מרידה. תראו איזה יפה היא, תראו. עם השיער הגדול הזה והעיניים הכחולות. איזה יפה היא. טוב, זה. בינתיים אין לנו מדברים, שימשיך ככה. יצא, וואו, יצא לנו את אריאל מבת האם הקטנה. תראו איזה חמודה היא, תראו איזה יפה היא. אוקיי. עכשיו אני אסמן את כל אלה שיצאו לנו. אוקיי. בוא נראה. יצא לנו את מרידה. יצא לנו את
אולף, איפה אתה אולף? טוב, זה נראה שאולף גם נדיר. ואת מי שכחתי? את אריאל. ואריאל זה צבע כחול. צבע כחול זה סופר נדיר. יצא לנו אחת סופר נדירה. אוקיי. הבא בתור. את אליס בארץ הפלאות. ותראו, התסרוקת שלה כזאת, כי נראה לי זה בגלל שהיא אמורה להיות על הראש כשהיא נחתה בארץ הפלאות, אז עשו את זה ככה, מצחיק, אבל יפה, חשיבה יפה. אוקיי, נצא לנו את אליס. ויצא לנו את פרוזן גם. אבל אני אף פעם לא הבדלתי בין אנה ואלזה. אז בתיבת המידע, אם תוכלו להגיד לי מי זאת אנה ומי זאת אלזה. יצא לנו נראה לי את רנדל ממפלצות בעם, וכפי שאפשר לראות הוא גם מאוד מטלי, אז אני חושבת שהוא חייב להיות נדיר. אוקיי, בינתיים פתחנו שבעה בובות. בינתיים פתחנו 7 בובות. בואו נמשיך הלאה. תראו מה יצא לנו. שילוב של אריאל בתאם הקטנה ואולף. אין. מצחיק בטירוף. אוקיי, עכשיו אני אסמן את 4 החדשים. אוקיי, אליס, איפה את? הנה אליס. ודווקא אליס אני לא מבינה איך היא יכולה להיות רגילה. תגידו לי. אוקיי. אנה או אלזה. בוא נראה.
זה קטע, גם היא לא מופיעה לי פה. יכול להיות שגם היא נדירה. עכשיו הבא בתור זה רנדל. רנדל, בואו נראה. הוא נדיר, איזה יופי. אוקיי, אז יש לנו עכשיו סופר נדיר ונדיר. ועד עכשיו אין לנו כפילים. ובואו נראה אם יש את אולף ביניהם. לא. יש רק את אריאל. אוקיי. הבא בתור. אני רואה עוד משהו לטלי, בוא נראה. בבקשה, תגידו לי איזה דמות זאת ומאיזה סדרה או סרט. בוא נראה, גם היא זוהרת בצבע זהב, צהוב כזה מטלי. בוא נראה אם היא נדירה. נראה. קוראים לה רוקס. והיא, כמו שחשבתי, היא ממפלצות בעם. והיא נדירה. זה כיף, עוד נדיר. הבא בתור. בוא נראה נעשה לנו נורא משהו ירקרק. אוי, איזה חמוד. יצא לנו את גופי מהחברים של מיקי מאוס. תראו איזה חמוד הוא. עם הכובע חורף היפה הזה. תראו. אומר לנו ברוכים הבאים. בוא נראה. גופי, איפה אתה? לא, גם הוא לא נמצא ברשימה. הוא גם סוג של נדיר. אוקיי. הנה הבא בתור. יהיה בר מסל. אם מישהו מכיר, שיגיד לי, שיכתוב לי בתיבת המידע. זאת האימא ממשפחת סופרל, אני חושבת. בוא נראה, אם אני לא טועה. לא, גם היא לא מופיעה פה ברשימה, אבל כן. אני חושבת שזאת האימא ממשפחת סופרל. הבא בתור. זה זוכה.
איזה יפה. יצא לנו אחת הנסיכות של דיסני. אני לא יודעת אם זאת רפונזל או אחת אחרת. בוא נראה. בוא נראה את הנסיכות שלנו. בוא נראה. רק שנייה. רגע, אם אני לא טועה, זאת אורורה, נכון? אוקיי, זה מרגיש לי גדול. ונראה. נראה בתור. אוי, לא. דאבל הראשון יצא לנו. יצא לנו כפייה. בואו נראה אם באמת היה לנו אותה. כן. היה לנו אותה מהסדרה הקודמת. קוראים לה רוסטה. תראו איזה יפה היא. תראו. חמודה. אוקיי. נראה. מעניין, יצא לנו עוד תפילת. בוא נראה בהמשך. יכול להיות שזה עוד אחת ממשפחת סופרל. ונראה אם אני לא טועה. וצדקתי. זה האבא ממשפחת סופרל. בואו נשים אותו ליד אמא. שיהיו ביחד. שילכו להציל את העולם. אוקיי. הבא בתור. בוא נראה, יכול להיות שתצא לנו בלונדה, סליחה, בלונדינית. עוד אחת מפרוזן. שוב, תגידו לי מי זאת אנה ומי זאת אלזה, כי אני לא מזהה ביניהן. אוקיי, עכשיו בואו נסמן את אלה שיצאו לנו. אוקיי, רוזטה היא דאבל, אז לא צריך לציין אותה. טוב, זה נראה שמשפחת פרוזן לא נמצאת לנו פה. אוקיי. יש פה, כמו שאתם רואים, את הסדרה של הריחניים. אלה עם האחות. זה, איך קוראים לו? בינג בונג. כמו שזה נראה, הוא בריח של צמר גפן מתוק. שלגיה. בריח של תפוח אדום. מיני מאוס החמודה שלנו בריח של קאפקייק. לוקסו בריח של תות. ובל שלנו בריח של פרחים. אוקיי. קדימה.
זה זוכה. רואה משהו לבן. ויצא לנו את דייזי דאג. עוד אחת מהחברים של מיקי מאוס. תראו איזה חמודה היא. עם הסרט הזה, הפפיון על הראש. עיניים, כן, העיניים כחולות. מנצמצות. תראו איזה יפה. טוב, נשאיר אותו פה לארח חברה לגופי ונמשיך הלאה. בואו נראה. וואו, תראו איזה יפה היא. תראו איזה יפה היא. תראו את הצבעים. את העיניים, את הכל. בואו נראה. וזאת. והיא לא אחרת מאשר רלף אורס. וקוראים לה קנדלנד. תראו איזה יפה היא. תראו. ויצא לנו עוד נסיכה. זאת אחת מהריחניים. כן, נראה לי שכן. זאת בל, לא? תראו אותה מחזיקה פרח יפה, תראו. בואו נראה רגע אם באמת יש להם ריח. כן, איזה הפתעה. באמת יש להם ריח. יש לה ריח של פרחים. אוקיי, בואו נסמן עכשיו את אלה שיצאו לנו. אוקיי, אז מהריחניים יצא לנו את בל. והיא מהדורה מיוחדת. בואו נראה. קנדלנד. והיא רגילה. לא משנה. בואו נראה. הנה יש לנו את דייזי. ולא, אין לנו אותה. אליס סימנתי. אוקיי. קדימה. זה הבא בתור. אוי, איזה חמוד זה. נכון שזה החיה מהחיה והיפה, או היפה והחיה בסדר הנכון. תראו איזה חמוד הוא. לפי מה שנראה לי, הוא מציע לנו לרקוד. הבא בתור.
יצא לנו עוד גרסה של אולף. הפעם בתחפושת של אביר. תראו את הגלימה שיש לו, תראו. זה נראה שעשו מאולף כמה גרסאות. אבל למה לא? הוא מצחיק. ככה אני חושבת. תגידו לי אתם אם אתם חושבים גם. בואו נראה, אני רואה דבר נוצץ. ויצא לנו את מלך הלבבות. תראו איזה חמוד הוא, תראו. עם כתר זוהר ונוצץ על הראש, תראו. תראו את הלב הקטן, תראו. בואו נראה. ולא, הוא רגיל. אבל איזה חמוד הוא. אפשר לראות שהיא בלונדינית, אבל בואו נראה, ויצא לנו את טינקרבל. תראו איזה יפה היא, נוצצת. תראו איזה חמודה היא, עם כנפיים והכל כמובן. בואו נראה. לא, טינקרבל היא רגילה. איך הן יכולות להיות רגילות? לדעתי כל פייה צריכה להיות זה מהנדירים, אבל לא, היא רגילה. אוקיי, עכשיו אני אסמן את החדשים שיצאו לנו. בואו נראה. טוב, את אולף אין לנו. מלך הלבבות. ואת טינקרבל. אוקיי. טוב, כמו שאתם רואים, לא נשאר לנו הרבה. בואו נראה. אני רואה משהו חלחל. ואני צודקת. זה, אם אני לא טועה, סלי החמוד שלנו ממפלצות בעם. והוא רגיל. אוקיי. תראו. את שתי הנקודות הסגולות מאחורה. תראו. איך הוא מנצנץ. איזה יפה הוא. תראו. אוקיי, בואו נסמן את סלי. טוב, מסדרת מפלצות בעם נשאר לנו רק אחד. בואו נראה. אני דווקא רוצה שיצא לי הרבה מהרקולס, אבל בוא נראה, נקווה.
יצא לנו את הנסיך. בוא נראה. לא, גם הוא לא נמצא ברשימה. אבל זה הנסיך מבת הים הקטנה, אם אני לא טועה. תגידו לי. תכתבו לי. הבא בתור. זוכר שאמרתי לפני כמה דקות הלוואי שיצא לי מהרקולס? בבקשה. ויצא לי את הידיס. הוא אחד מהמפלצות של אלה שאול, אם אני לא טועה בסרט. והוא רגיל. בבטור. אוי, איזה חמוד זה. טוב, בוא נראה. אם אני לא טועה, או שזה פרי, או שלא יודעת מה. תגידו לי מה נראה לכם שהוא מחזיק. סתם שאלה. בוא נראה. ידעת, גם הוא לא נמצא. אוקיי. תגידו לי גם מאיזה סדרה ומאיזה סרט הוא נמצא. אוקיי, נשארו לנו עוד 4 אחרונים. את זה. וואו, יצא לנו את לא אחר מאשר מיקי מאוס בכבודו ובעצמו. אוקיי, בואו נשים אותו ביחד עם החברים שלו שיערכו לו חברה. אוקיי, 3 אחרונים. אנחנו כמעט בסוף. יצא לנו את פגסוס מהרקולס, אבל פגסוס נראה לי שיצא לנו פעם קודמת, אם אני לא טועה. בוא נראה. כן, לא הרקולס, פגסוס. פגסוס יצא לנו, אבל תראו איזה חמוד הוא. תראו, עם הכנפיים מאחורה והזנב הקטן. תראו. בעיניים הכחולות. זה דאבל שהייתי שמחה לקבל. אוקיי, 2 אחרונים. בוא נעשה, בוא נראה.
אוקיי, אחד לפני האחרון. נראה את מי יצא לנו. לא, גם הוא לא נמצא פה. תגידו לי מאיזה סרט או סדרה הוא. מחזיק ארטיק. והכובע היפה הזה. תגידו לי, מאיפה אתם מכירים אותו? אוקיי. הגענו לאחרון. האחרון. זאת לא אחרת מאשר רפונזל. תקנו אותי אם אני טועה. לפי מה שאני רואה, אני לא בטוחה. יכול להיות שהיא מחזיקה בעל חיים. תגידו לי אם זאת רפונזל ומה אתם חושבים שיש לה ביד. אוקיי. פתחנו 30 בובות. השלמנו סדרה שלמה. לפחות. אוקיי. אז נתראה בפעם הבאה.